גדולים מבקשים מהילדים שלהם לא לשחק עם האוכל. יש מי שסבור שלשחק עם האוכל זה דווקא מאוד בריא. שלום לנעמי גטניו, בעלת פורטל דולה למשפחה, ובעלת בלוג כן משחקים עם האוכל. אז מה זה אומר לשחק עם האוכל? זה אומר שמשתמשים באוכל כדי לגוון לילדים. היום יש הרבה ילדים שהם רוצים לאכול פסטה בלי כלום, סנדוויץ' בלי כלום וכן הלאה וכן הלאה. ובאמצעות משחק עם אוכל בעצם מאפשרים לילדים להכיר מגוון ירקות ופירות חדשים, וגם גבינות חדשות, ממרחים חדשים וכן הלאה. ובעצם הם גם נהנים, ואפשר לעשות מזה סיפור או משחק של ממש, וגם לאכול. מבחינתי, איך שאני מבינה את המילה הזאת, עכשיו את מגלה לי אחרת ואני אשמח שתספרי יותר, לשחק עם האוכל וכשילד יושב עם הצלחת ותוקע ידיים פה ושם וזורק את האוכל על הרצפה. זה בעיניי לשחק עם האוכל. זה סוג אחר, זה הצד אולי השלילי שבי, אז יש הורים גם שחוששים קצת. נכון, כי ככה אני חשבתי. הם רואים את האוכל ככה עף על הקירות ועל זה. אז מה אתה פה זה משהו שיותר מובנה. חותכים לילדים ירקות, חותכים להם פירות, נותנים להם חתיכות של פסטה, של גבינה ושל כל מיני דברים, ומתחילים להרכיב. למשל, פה יש לנו רכבת, התחלתי אותה, עשיתי פיסים פה מגזר, ואני פשוט מוסיפה גלגלים מעגבניות, וכשהילדים פיצקלה, אז אנחנו עושים את זה עבורם, אבל כשהם קצת יותר גדולים, אז הם כבר יכולים בעצמם להוסיף את הדברים האלה. והם אוהבים לעשות את זה? הם מאוד אוהבים. קודם כל, צריך לזכור שיש גם את אלה שהם לא אוהבים, כי הם לא אוהבים להתלכלך והכל, ודווקא יש מחקר מאנגליה ממרץ 2015, שמראה שאם אנחנו מאפשרים לילדים כן לשחק עם האוכל, אז הם לומדים לא להירתע כל כך מטעמים חדשים, מכל מיני מרקמים חדשים וכן הלאה. אפילו נתנו להם לחפור, ממש לחפש צעצועים בתוך האוכל, והיו כאלה שהם בשום פנים באופן לא רצו, והם מצאו שבעצם כל המנגנון הזה של להתרגל לדברים חדשים, כולל גן חדש, כולל אוכל חדש, כולל אנשים חדשים, בעצם זה אותו מנגנון, ואם אנחנו נותנים לשחק עם האוכל ומתנסים בזה, אז הם לא חוששים. נגיד ילד עשה את הדבר הזה, יש פה קודם כל הרבה קרנות בשביל ילד קטן, אבל נגיד... זה לא חייב להיות שהוא אוכל לבד, הוא יכול לאכול יחד עם אמא, הוא יכול לאכול עם אבא. אבל הם אוכלים את האוכל, בהחלט. ואת חושבת שהילדים, נגיד אותם הילדים שלא אוהבים ירקות ופירות ויש כאלה? אז אני אתחיל בקטנה, נגיד נשים משהו כזה כמו הביצה הזו, ופשוט נוסיף לה כל מיני דברים, אנחנו יכולים להוסיף להם מירקות, לתקוע לה שנייה, עיניים למשל, וכל מיני דברים כאלה. בואו נראה אם אנחנו יכולים לתת לו גם אף. ואז הילד יאכל את הביצה עם העיניים ועם האף? נכון. ולפעמים הוא לא יאכל את זה וזה גם לא יקרה שום דבר, אבל לפחות הוא יתרגל לדבר הזה והוא ייגע בזה. לפעמים הוא ילקק את האצבעות. ויראה אוי, בעצם היה לזה טעם בסדר. הגזר לא כזה נוראי, והוא לא עושה איזה משהו נורא רע, ובעצם דבר אפשרי. אני רואה בזה מצד אחד דבר נורא יפה באמת שיצירתיות ומשחק וביחד עם האמא או עם אבא, לא משנה. מצד שני, כאמא, זה לוקח המון זמן. זה לא חייב להיות כל פעם שעושים דברים כאלה. זה יכול להיות גם הסנדוויץ' שמקבל את הפרצוף עם העיניים ועם האף ועם הפה. כל פעם אפשר להוסיף לו איזה משהו. אם נורא רוצים שהוא יטעם גם את הגבינה החדשה, שמים שיער מהגבינה, או שמגרדים גזר, עושים שיער ג'ינג'י נורא יפה מסביב. אז את אומרת, אז אפשר לעשות את הדברים היותר מורכבים עם הילדים שבאמת אוהבים את זה והכל, שבאמת נהנים מזה. ולפיצקלים, וגם שממרים, זה לא שכל יום משחקים עם אוכל. הרגעת אותי. תודה רבה לך, בבוקר, אני לא משחקת עם אוכל, אני משחקת עם רעיון נפלא, ואני מקווה שחלק מהצופים יקחו אותו. תודה רבה לך. בשמחה.